אז איך לגרום לו להתמכר אלייך? אז אנחנו נדבר היום 5 צעדים שעובדים. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, אני עוזר לאנשים לחזור לציר הכוח, ומשם נעת מוחות יחסים שהם רוצות. רוצה להמליץ לכם על הקורס שלי, 45 סרטונים קצרים, טובים, עם דפי עבודה שיחזיר אתכם לציר הכוח, תהליך מדהים, אני מאוד ממליץ, תיכנסו כאן. אז מה הצעדים האלה? אני אתחיל ישר בצעדים, אני לא רוצה יותר מדי קשקש. הצעד הראשון זה תמיד להשאיר אותו במצב של רוצה יותר. מה זה אומר? זה אם יש שיחת טלפון, את מקצרת את השיחת טלפון, את מסיימת. אם יש טקסט, אז את כותבת תודה שכתבת לי בוקר טוב, ולא מה שלומך, מה העניינים, איך הבוקר שלך. את זאת שתמיד מסיימת חותכת. ביליתם, את זאת שהולכת בבוקר, לא נשארת ובודקת, אולי בא לו לבלות איתי עוד, עד שהוא אומר לך, טוב, מאמי, אני חייב ללכת. לא, אני זאת שחותכת הכל. עכשיו תגידי, למה אני צריכה לחתוך את הכל? למה אני צריכה להתנהג ככה? כי זה גורם לי לביטחון. אם אנחנו פה, אם את פה צופה, כנראה אנחנו מספיק ביטחון בקשר. אז זה יגרום לך לביטחון. זה שאת חותכת, יגרום לו לרצות יותר, יגרום לו לדחוף יותר. ייתן לך ביטחון, אני שולטת בעניינים, אני חותכת. דרך יותר מזה, אישה שיש לה חיים, את גם אין הזמן. היא לא יכולה לדבר בטלפון הרבה, היא לא אין הזמן כל הזמן לכתוב הודעות, ובטח לא הודעות פתוחות, וגם השבת שלה, היא רוצה גם לראות חברים ולעשות עוד דברים. אז זה סימפטום של אישה שיש לה חיים, אז תתחיל להתנהל ככה. 2, תהיה האישה שהוא לא יכול בלעדיה, אז אני יכול להגיד לך, תגידי את השם שלו בכל זה עובד, תתני לו, תסתכל לו בעיניים, תחייכי כל הזמן, אבל זה דברים שאני לא רוצה להגיד לך לעשות, כי זה מלאכותי. אני רוצה להגיד לך, זה תהיה האישה שהיא חופשייה ושהיא עצמה, ושהיא לא מפחדת לאבד אותו. אם את באה ממקום שאומרת, כרגע טוב לי, וגם אם אני אאבד אותו, יהיה לי טוב, ולכן אני לא מפחדת להיות עצמי. אני כל הזמן עושה לעצמי את המחשבה שאני רוצה להיות עצמי. אני לא רוצה להשיג, אני לא רוצה להתקדם. אני רוצה להיות מה שיותר עצמי בכל מפגש. זה המשימה שלי. גם אם זה מפחיד וגם אם זה יגרום לי לאבד אותו. כי מה זה יעזור? אם אני לא עצמי, לא יקרה כלום, אני לא אשיג כלום. אני לא אגיע לאושר שאני חושבת שאני אגיע. אז אני מוכנה להיות עצמי ולא מפחדת מכלום. אם את כזאת, את הכי אטרקטיבית בעולם. חיוך, לא חיוך, מבט בעיניים, השם שלו, את הכי אטרקטיבית בעולם. 3, תעני להודעות שלו, לפעמים כן, לפעמים מיד, לפעמים יותר מאוחר, לפעמים אף פעם לא. תגמול משתנה. עכשיו תגידו, מה, אנחנו משחקות משחקים פה, אז בואי. קודם כל, המשחקים האלה עובדים. בוא. תגמול משתנה זה משהו שעובד, זה כמו שהסברתכם על השודד ביד האחת בווגאס. אתה לפעמים מקבל $100, לפעמים אתה לא מקבל כלום, לפעמים אתה מקבל, לפעמים אתה... כל הזמן אתה מוריד, כי אתה יודע שיש סיכוי שתקבל. זה כמו תגמול משתנה גורם להתמכרות הרבה יותר גדולה מאשר תגמול קבוע קטן. תגמול משתנה נותן התמכרות. עכשיו, אז למה אנחנו רוצים לעשות את זה? לא. אנחנו רוצים להיות אחת כזאת, שאין לה זמן לענות. לפעמים היא עונה תוך שנייה, כי היא יכולה. לפעמים היא עסוקה, אז היא לא עונה. לפעמים זו הודעה מעצבנת ואין לי זמן, אז אני לא עונה בכלל, כי יש הודעות שמעצבנות ולא בא לי לענות עליהן. כי אני טבעית, ואני אדם עסוק ויש לו חיים. אז אדם עסוק שיש לו חיים והוא טבעי, הוא עונה בצורה משתנה. לפעמים יש לו זמן והוא מיד עונה, ולפעמים הוא לוקח לו זמן כי הוא עסוק, ולפעמים הוא לא עונה כי זה מעצבן אותו ואין לו בעיה לא לענות על משהו מעצבן. כמו ששולח איזה קומיקס אידיוטי שלא ראוי לתשובה. אז יש דברים יותר גרועים שלא ראויים לתשובה. אז זה ההתנהלות של אדם שיש לו חיים. אז תתחיל להתנהל כמו אדם שיש לו חיים. לא אמרנו משחקים, אבל זה עובד. 4, תני לו לרדוף אחרייך. מה זה לרדוף אחרייך? זה לא ליזום כל כך. לא להיות זאת שרודפת, כי יש תמיד את התחושה, אם אני לא ארדוף, לא יקרה כלום. אז תאמיני שיהיה בסדר. אם תלכי אחורה, הוא ירדוף אחרייך. לא צריך לרדוף, לא צריך ליזום. אמרתי לא ליזום בכלל, אבל כאילו כל מה שאת מרגישה קצת חולשה, אז התשובה היא ללכת אחורה ולא ללכת קדימה. לא לרדוף, תני לא לרדוף אחרייך, תני את תהיי הפרס. נהגי כמו את הפרס. הוא צריך להתאמץ בשביל להשיג אותך, רק יגרום לו להרגיש רק יותר ורק לרצות יותר. ודבר אחרון, לא רואי את הציפיות. מה זה ציפיות? ציפיות זה הכרת מישהו, ואת ישר אומרת, יואו, הוא נראה לי נכון, הוא נראה לי אחד שאני התחתן איתו, אני מקווה שהוא יכיר אותי להורים. זה ציפיות, אני כבר רואה את העתיד. קודם זה להגיד, סליחה, הוא רק מועמד. מועמד לא רע, מנשק טוב, אבל הוא רק מועמד. סליחה, וגם הוא צריך לדעת מזה. הוא רק מועמד, ואני לא בונה איתו שום ציפיות, עד שהוא לא יוכיח את עצמו, ואין בכלל ציפיות, ואין בכלל דיבורים פה על קביעות. סליחה, רק נתן לך, בוא, אתה בשלבי הרעיונות.
כשאת אומרת לעצמך, שמה את זה שם, אז את מתנהגת בהתאם, ואת לא בלחת. אני הולכת לאבד פה את הכל, לא הולכת לאבד, זה רק מועמד, אני הולכת לאבד כלום, אני יכולה להיות עצמי. אוקיי? אז אלה הדברים. אם את רוצה לעשות את העבודה איתי ולהפוך לאישה הזאת שמתנהלת ככה, אז צריך איתי קשר ואנחנו נעשה את העבודה ביחד. שוב, אתם מוזמנות בחום לקורס שלי, קורס דיגיטלי, 45 סרטונים, או לרכוש את ההרצאות שלי, הרצאות בנות שעה, יש 15-16 הרצאות כאלה, וגם נצטרף לקבוצה שלי, מעלה לענות ל-24-7, אחלה קבוצה תמיכה, גם מקבלים את ההרצאות, גם מקבלים תמיכה שלי שאפשר לשאול אותי שאלות, וגם תמיכה של חברות הקבוצה. חוץ מזה, הכל מתחיל בזה של להגיד שהכל בסדר עכשיו לבד, כמו שאני ככה על הגג. לא חסר לי דבר, אז אם לא חסר לי דבר, אז מה יש לי לאבד? אז אני לא מפחד מכלום, אז בן כזה יבוא מישהו לך, יבוא, ילך, ילך, מה שבא, מה שהולך, הולך, הכל בסדר. אז בוא נרגע רגע לרגע הזה. כמה ישימון, הכל בסדר ברגע הזה. שיהיה לכם לא מקסים.